ברוכים הבאים לעבודה של עדן ונטלי. יואו, איזה קור פה בכותל. תראה איזה צרותה אני, אלוהים ישמור. כן, יואו, תגידי, יש לי שאלה אלייך. מי את בכלל? אוקיי, אז אני ככה, תרכובת. אני חומר הבנוי משני יסודות ויותר, הקשורים ביניהם, קשר כימי כלשהו ביחס קבוע של הכמות שלהם. ומי אתה? אני הוא התערובת. אני חומר המכיל מספר חומרים שונים, יסודות או תרכובות, או אפילו שניהם יחדיו, המקיימים ביניהם אך ורק קשרים, ובכך שומרים על תכונותיהם הכימיות. באמת? אז תראה אותי. מספר התרכובות הידועות למדע הוא עצום כל כך. יואו, באמת? כן, לתרכובת הרכב קבוע ומוגדר של אטומים. הרכב זה ניתן על ידי הנוסחה האמפירית של החומר. וואו, מסקרן. כן. תגידי, את יודעת שישנם שני סוגים של תערובות? איזה, תערובת המוגנים? כן, את יודעת מהי? לא. תערובת המוגנית היא תערובת אחידה. זוהי תערובת של שתי חומרים או יותר שלא ניתן להבחין בין החומרים. ומה זה התערובת הטרוגנים? תערובת הטרוגנית זוהי תערובת לא אחידה. באמת? זוהי תערובת של שתי חומרים או יותר שניתן להבחין, ולפחות באחד מהם. כמו מה לדוגמה? לדוגמה, כמו שמן ומים. תראה איזה כלבה יפה. יואו, איפה? בואו נראה. יואו, Let's go! וואו! יואו, איזה חמודה את ממש חמודה. מה שמך? מה שמך? לי קוראים שמי הוא יסוד, חומר המורכב מחלקיקים מסוג אחד בלבד. לא ניתן להרכיב אותו מחומרים אחרים. אפשר להבדיל בין היסודות זה מזה. במספר הפרוטונים בגרעין, והם המרכיב הבסיסי של כל החומרים. החלק הקטן ביותר של היסוד הוא האטום. ישנם יותר מ100 יסודות על פני כדור הארץ. היסודות הנפוצים ביותר ביקום הם מימן והליום.